שלום וברכה, בעזרת השם היום נדבר על נושא קשור לכל אחד מאיתנו בכל רגע בחיים, ולפעמים אנחנו לא נותנים את הדעת עליו. הנושא הזה זה בעצם התכונות והכישרונות שלנו. כן, כל אחד יש כל מיני תכונות וכישרונות, איך הוא נראה, איך הוא מתנהג. השאלה אבל מאיפה בעצם זה מגיע אלינו. אז יש לנו בעצם שתי סוגי תכונות מרכזיים. יש לנו תכונות שנובעות מהגנים שלנו, מה שנקרא תכונות תורשתיות, שבעצם עוברות דרך החומר התורשתי שכל אחד יש שלו בתוך הגוף, שבעצם מגיע מההורים שלנו. החיבור בין שני ההורים בעצם מוליד בילדים תכונות תורשתיות שהן יכולות שונות אחת מהשני בין הילדים, כי לפי צופן השילוב הגנטי בין שני ההורים. התכונות האלה הן תכונות שנמצאות בנו וגם יעברו הלאה בעזרת השם לצאצאים שלנו. התכונות האלה בעיקרון הן קיימות ובדרך כלל אי אפשר לשנות אותן. למשל צבע השיער שלנו, כן? צבע של השיער זה דבר מולד, אפשר בצורה מלאכותית לסבוע את השיער, אבל כמובן זה משהו מלאכותי וגם לא מחזיק מעמד, צריך כל פעם לחדש את זה גם בדרך כלל, אבל זה דוגמה לתכונה תורשתית. לעומת זאת יש לנו תכונות נרכשות שאנחנו לא נולדים איתן, אלא בעצמנו אנחנו רוכשים אותן במהלך החיים, כתוצאה מאינטראקציה עם הסביבה, כתוצאה מלימוד, קניית ידע, כתוצאה מכל מיני הרגלים שאנחנו מפתחים לעצמנו, וזה דברים שגם נקנים צד אחד, צד שני גם יכולים להיות משתנים במהלך החיים, ואדם משנה את ההרגלים שלו וכדומה. לפניכם יש קטע קריאה, סיפור קצר ונחמד, שמכיל בתוכו תכונות שונות, גם של הילדים שמוזכרים בסיפור, וגם של החתולים שמוזכרים בהמשך הסיפור, והמשימה היא בעצם מתוך הקטע הזה לנסות להבחן את התכונות, ולמיין אותם לפי איזה תכונות הן תכונות נרכשות, ואיזה תכונות הן תכונות תורשתיות. אחרי שתעשו את השלב הזה של המשימה, תנסו לחשוב, יש עוד איזה סוג תכונה שלישי, הוא קובע תכונות באדם, משהו שהוא לא תורשתי ולא נרכש, אולי שילוב שלהם ביניהם. תנסו לחשוב על דבר נוסף, תנסו לחשוב על התכונות שלכם, האם זה תכונות נרכשות, ותנסו גם להוסיף לטבלה כל 5 תכונות נרכשות ועוד 5 תכונות תורשתיות, בנוסף למה שמופיע בסיפור. אז בהצלחה בעזרת השם.